קודם כל אנחנו צריכים להבין שאם אנחנו מדברים על ההתקשרות האמיתית, היא לא חולפת. אלא אני דווקא מעוניין שהיא תימשך כל הזמן. כי אני על ידה יכול להשיג, יכול להשיג קשר כל כך גדול, לפתוח את עצמי בצורה כל כך עמוקה ורחבה, שדרך הקשר הזה אני מתחיל לראות את העולם בצורה אחרת. זאת אומרת שבניית הקשר שלי עם בן זוג, היא הופכת להיות לכלי חדש, לתפיסת המציאות, לתפיסת העולם, לתפיסת בכלל. אני בזה מפתח את עצמי, פותח את עצמי, להיות אדם עם הכלים החדשים. ובתוך החללים האלה שאני פותח ביחסים שלי עם בת זוג, אני בזה בעצם מתחיל להיות בעל הרגשות, חושים נוספים, כאלו שאני לא יכול לאבד אותה. אני צריך כל הזמן אותה, כדי מתוך הקשר ההדדי שאנחנו בונים ומתפתחים, אנחנו רואים את העולם בצורה אחרת, יותר פנימי. אנחנו מתחילים לחדור לתוך היחס בין כל חלקי הבריאה, בין לבין בני אדם, לאנושות בכלל. זאת אומרת, הקשר משפחתי, בוא נגיד שזה כבר משפחה, נגיד, שאנחנו מפתחים, שאנחנו לומדים במשפחה גם כן איך להתייחס לילדים והם אלינו, ואנחנו יחד כולנו, אנחנו בזה מתחילים להבין דרך מי אנחנו. אנחנו מתחילים לראות מהו הטבע, ומתחילים להכיר שבטבע ישנם הכוחות האלו של אבא ואמא וילדים, של תמיד הכל נמשך בזוגות, פלוס מינוס, בדומם, בצומח, בחי, בחברה האנושית, יש לא רק בין הגבר ואישה, אלא בין גופים שונים של שבחברה, חברות שונות. אני רואה את הכל היקום בעצם שמתחיל לראות לי כאיזשהו קשר כזה הדדי, מתוך ההבנה שלי, מתוך עצמי, מתוכי אני רואה את העולם, ורואה את העולם בצורה כבר הנכונה, כי הטבע הזמין בי דווקא את הכוחות האלו בכוונה, שאני בצורה כזאת יוכל להכיר אותו, את הטבע. אז קודם כל, אם כך, אני רואה בתחילת הקשר שלי עם מישהי יסוד לפצח את סוד החיים, סוד הקיום, את כל מה שיש בחיים, שאני אראה את זה ויבין את זה בצורה עמוקה, נכונה ולא יתה. זאת אומרת, ההצלחה שלי פנימית, אישית, היא הופכת להיות להצלחה שלי החברתית וקיומית. זה קודם כל. לכן אני מתייחס לזה בצורה מאוד רצינית, ומחפש מישהי שהיא מבינה אותי, מרגישה כמוני, שאנחנו פועלים בתדר אחד.